שבוע טוב לכולם, מוצאי שבת פרשת במדבר. נכנסנו הערב לראש חודש סיוון תש"פ, זה מאוד מרגש. אנחנו לקראת חג השבועות שיהיה ביום שישי, יום פטירת ולדת דוד המלך. זה דיון אם זה היה בו או זין סיוון, אבל אנחנו היום נלמד את נושא שאול ודוד בהקשר הפוליטי. אנחנו עושים את זה כבר כמה וכמה פעמים, ואני מבקש את הציבור ואת המאזינים לרוץ בבית ולרוץ לספרייה איפה שיש ולפתוח, להביא את התנ"ך. בדיוק עכשיו גיסי מספר לי שהוא רואה אנשים שהוציאו תנ"ך מהבית ושמו ליד הפח. איך יכול להיות דבר כזה? מוציאים את העיקר, תשאיר אותו אפילו אם אתה לא פותח אותו. זה דבר, זה לא סיפורים. יש המון סיפורים שקרו ולא נכתבו בתנ"ך, מלחמות של אחאב שהארכיאולוגים מוצאים, אבל מה שנכתב הוא נבואה, הוא צופן מדהים. אני אומר את זה כמה פעמים ואני הולך ומתחזק עם זה. ויש כאן קבוצה, אני רוצה להגיד לכם, מאזינים יקרים, קבוצה רצינית שהולכת ומתגבשת בישראל של אנשים טובים, בריאים, חכמים, שהם רגישים, לא משנה חכמים יותר, חכמים פחות, רגישים לתנ"ך, וזה מה שאני רוצה לייצר כאן, עם כל הספרות היהודית היפה, ויכולים גם לדברר את התנ"ך ממש להיום. ועל זה אני מודה לכם, אני מודה לציבור על העזרה הרוחנית בהברקות שאנשים כותבים, ועל העזרה הכלכלית גם אנשים תורמים, וזה חשוב, כי רוצים לייסד פה קבוצה, אולי בעזרת השם עכשיו אחרי הקורונה נחזור ללימוד הקבוע, פיזית, כך צריך לאסוף את האנשים, כל אחד מהפינה שלו. זה אנשים שחושבים כמעט 24/7 סביב הסוגיות ומקדמים דברים. נכון, צריך לפנות לזה זמן, משאבים. זה לא דבר שפשוט. אנשים הולכים לעבודה, הלוך, חזור, בית, עבודה, בית, עבודה. בסוף זה יוצא שרוב החיים שלהם בזה, ולפעמים הם מצטערים. למה לא עצרנו רגע לדברים המהותיים, אז היינו... טוב, לא רוצה להגיד לאנשים מה לעשות, אבל אני אומר לכם שהדברים פה, וגם אני מפנה זמן שהוא יקר לי, ואפילו על חשבון עבודה, כי אני רואה בזה את הממש גושים של חיים, שאני לא יכול לראות את עצמי מפסיד אותם. גם העבודה חשוב, הכל חשוב, אבל אני ממש, אני אומר לכם, ואני שמח על התגובות, וגם על אלה שלא מסכימים כל כך, זה בסדר. קשה מאוד לקלוע. היה מלבים בתקופה מסוימת, היה רמח"ל, היה זה. אני אומר לאנשים, אבל יש לי חברים ששולטים בתנ"ך ככה, ומפרשי התנ"ך בעל פה. אתם לא יודעים איזה סיפורים אני יכול להביא לכם פה, על בחור שהרד"ק היה קרוע בספר והוא ידע להמשיך אותו בעל פה. אבל אמרתי להם, מה עם היום? וראיתי שהפה שלהם פתוח והם לא מבינים מה אני רוצה. ואני אומר להם, אוקיי, מה עם המלבים של היום? מלבים שלפני 300 שנה יפה מאוד. ואני חוזר על זה שצריך לייצר את האנשים האלה, ואין הרבה. גם בעולם הלומדים של הישיבות, חזרתי על זה הרבה פעמים, עוסקים המון בהלכה או בש"ס ובזה, ולא כל כך, ולא בזה. אם הם עוסקים בזה, הם עוסקים בזה בזמן שהוא לא יום ולא לילה, אחרי החמין, ככה מסתכלים ונרדמים. זה לא רציני. גם, אני מדבר, אני קורא לאנשים רציניים בארץ, ויש, גיליתי אותם, גיליתי אתכם. הרבה אנשים, לא הרבה, אבל מעטים ואיכותיים, שמוכנים לעשות חיים משוגעים ולהבין מה קורה, מה שהם רוצים מאיתנו. לא בשביל לנחש מה יהיה, אלא ללמוד את התורה הקדושה. וזה מצווה, זה לימוד היסטוריה, היסטוריה, זה לא היסטוריה, זה דבר השם שבתוך התנ"ך וגם התנ"ך של היום. אז את זה אני אומר יותר המון פעמים. לא לפני, בינתיים שאתם פה, כל זה אני מדבר, אתם יודעים למה? כי אני מחכה שאתם תפתחו את שמואל א', פרק כ"ז, אני לא מוותר לכם. ותראו, בינתיים שאתם פותחים ככה, אפשר ככה לזרוק כמה דברים שקרו השבוע. אתה רואה, כל העומר הזה הוא מוזר. יומיים גשם, יומיים עננים, יומיים חמישה ימים עכשיו היו חמים ביותר, יום ולילה, 40 מעלות, זה מטורף. ופתאום גשם אומרים לי מחר וזה, זה כאילו שהקדוש ברוך הוא, אתה יודע, מכונת כביסה, עכשיו כביסה, עכשיו מים, עכשיו סחיטה יבש, עכשיו תולים אתכם ליבש, חם, קר, הקדוש ברוך הוא מארגן את הכל, מנקה אחריו, איך אמרה איזה חמותי, קרא זכרונה לברכה, הקדוש ברוך הוא עושה כאילו אבק ואחר כך מנקה אחריו, כל מיני דברים שהם נראים לכם ילדותיים או משהו, שתדעו לכם שלא. זה דברים שכתובים, זה דברים מטורפים.
אם תראו משפטים בארי הקדוש, איך הגשם מזרז משיח, מה הקשר? בירור ניצוצות וכו' וכו'. אבל הדברים האלה באמת, באמת השרב הזה אפשר עכשיו להינפש ולהגיד תם השרב הגדול, כמו שאומרים בשיר של גידיגוב. ובאמת מעניין למה זה, מי שיבין את הדברים, את המהלכים, הבריאה מדברת, הצמחייה מדברת, הציפורים מדברות, רק אנחנו צריכים ללמוד אותם. טוב, אז בינתיים שפתחתם שמואל א' כף זין, ואני מתרכז, משתדל להתרכז, קשה לי, כן? בענייני דוד ושאול, כי זה בהקשר הפוליטי, כן? בהקשר הפוליטי, אנחנו כן מדברים על כאן הרבה על פוליטיקה, וזה מה שקורה ברוב חלקי התנ"ך, פוליטיקה של קודש, איך היא עובדת. אז אני אתחיל, בגלל שהבאתם פרק כף זין בשמואל א', אתם תכף תבינו למה אני רומז ברמה הפוליטית. ויאמר דוד אל ליבו, אתה אספה יום אחד ביד שאול, אין לי טוב כי הימלאתי מלאת אל ארץ פלישתים, ונואש ממני שאול לבקשני עוד בכל גבול ישראל, ונמלטתי מידו. אגב, אם תרצו שיעורי לשון, אני לא בשיעורי לשון, אני בשיעורי עומק, אז יש אנשים שבטעות יגידו ונמלטתי מידו. נמלטתי זה עבר, זה לא מילה נכונה. נמלטתי זה שהייתי רוצה, אני אמלט מידו, כן? כמו ואהבת, לא אומרים ואהבת, אלא ואהבת, טוב. אבל זה לענייני, זה והיפוך, זה סוגיה דקדוקית ורוחנית. היא מהפכת מעבר לעתיד ומעתיד לעבר. ויקום דוד ויעבור הוא ושש מאות איש אשר עמו, אני קורא את זה כאילו שאני מבין. כל מילה פה צריך לעבור לדום, אל אחיש בן מאוך מלך גת, נו מה אתה רוצה לספר לי? הוא בורח לאזור קריית גת, למה שאול עושה לו בלגנים, בסדר? בוא נדבר בשפה של היום. ועוד מעט נגיע לשפה הפוליטית, ותשמע, דוד כבר לא יכול. אז בוא נלך, אם סתם נלך לנגב, אז יתפוס אותי גם שאול יכול. אבל אם אני אלך למקום עם מלכות אחרת, אז אני הולך לגת, והגעתי ארץ ישראל, אבל כיוון שהיא לא בריבונות ישראלית, זה נקרא שדוד גר בחול? הקדושה של ארץ ישראל זה הריבונות. אין מה לעשות. הגרגיר, המולקולות בגרגיר אדמה נהיות שונות כנראה. שיש עליו ריבונות או שאין עליו ריבונות, איך הוא תחקרו? ושהוא הולך לשם, כי שם יש מלכות אחרת, מלכות אחרת, אז שאול לא יגיד, אני אלך ללחם באחיש מלך גת, שזה נציג של פלשת, בסדר? של הפלישתים. בקיצור, ויגד שאול כי ברח דוד גת, ולא יסף עוד לבקשו קוראים וכתוב לא יוסף, זה רומז למילה יוסף, משיח בן יוסף, שאול הוא מוגדר בשיעורים שלנו כבר היינו שלוש שנים וחצי, או ארבע, משיח בן יוסף, ודוד הוא משיח בן דוד, הוא, המודלים נמצאים פה, ואנחנו צריכים לדברר אותם גם לדורנו. אז ללמוד את הפרק הזה צריך 3-4 שעות, אבל לא נעשה את זה, כי אני רוצה להגיע לא יודע למה לא נעשה את זה, אולי אם התנאים שלנו ישתנו וישתפרו באיזושהי צורה, אז נוכל לייצר איזושהי טלוויזיה מסודרת, ואם יש אנשים שיש להם את הכוחות ואת הכלים לזה, אנחנו נשמח. ויאמר דוד אל אחיש, טוב, אני רוצה להגיע לפוליטיקה העכשווית, כי בכל זאת, אבל המתיקות של הדובדבנים להגיע לפוליטיקה העכשווית ופתאום לדבר על ימינה ועל הליכוד וזה, זה לא תופס, אם אתה לא תופס פה טוב את זה, וצריך הרבה עבודה, אז אחיש אומר, טוב, תגור פה, אבל דוד אומר לו, תשמע, עזוב, אני לא רוצה לגור לידך, אני, אתה יודע, אני נחשב קודקוד אצל היהודים, אז בוא, תן לי איזה עיר, הוא נותן לו את ציקלג, זה סיפור מה זה ציקלג, שנה שעברה בקיץ גילו אותה מחדש, אני חושב בו' תמוז או משהו, ביום של נפטר יוני נתניהו, שהלך לעולמו יוני נתניהו, עשיתי כמה חשבונות שם, תראינו ביוטיובים הקודמים. בקיצור, דוד גר בשדה פלישתים, ימים וארבעה חודשים, יצא לחול הבחור. חלילה. כן, כאילו, הוא אמר לי שאול, אתה יודע שבגללך אני גרתי בחול. וכל הוא גר בחול, כאילו עובד עבודה זרה, כי אני לא עובד ישיר את הקדוש ברוך הוא דרך אלוהי הארץ, אלא דרך שר של אומה, כן? ממנו למדו את זה, כן? גירשוני היום מסתפך בנחלת אדוני למור לך עבוד אלוהים אחרים, ויעל דוד ואנשיו יפשטו אליו, דוד עושה פשיטות שם, בואו אני אקצר לכם, והוא עושה כל מיני דברים, ואחיש חושב שהוא מכה יהודים, אחיש אומר, תגיד איפה היית היום? הייתי בפשטתי בנגב יהודה, נגב העיר החמאלי, זה אנשים קודקודים בשבט יהודה, ויש גם נגב כלב, ונגב הקני, נגב הקני זה משהו אחר, אבל, לא יודע, מה זה צריך לחקור מה זה? אולי זה ערד, בסדר, כל פנים,
אומר לו, תגיד, מה? דוד אומר לו, תראה, הנה, הבאתי לך, תראה, רקמה, תראה את השרשראות, טבעות, גמלים, כבשים. מה עשית? הרגתי, אני הורג. את מי הרגת? כל מיני ש... הרגתי יהודים, הוא אומר לו. יופי, אז אתה לצידי, בטח, אצלך. כן? אבל דוד לא מביא לו את האלה, כדי ששאול לא יראה אותם ויגיד, מה זה, זה לא יהודים, זה... אתה הורג לי אנשים אחרים. דוד בינתיים הוא מגלח ומחלק קוצים מן הכרם כדי לגלח אויבים עתידיים למלכות דוד בעתיד, תדעו לכם. אבל הוא לא יכול להגיד לשאול, תראה, הוא הרי סוכן כפול, הוא גייס חמישי. הוא אמר, לא, אני הורג כל מיני אנשים שהם נגדך, כל מיני שבטים. אבל באמת, הוא אמר לו, סליחה, הוא אמר לו, אני הורג יהודים. אבל באמת הוא הרג שבטים למיניהם שעשויים גם להפריע למלכות דוד העתידית. ודוד, ואחיש מאמין לו, כנראה שהוא איש תמים, והשרים שלו הם לא בדיוק תמימים, אומרים לו, תשמע, באדם הזה, עדיף לך שלא תיקח אותו, ובסוף הוא לא לוקח אותו בדיוק. הדברים ארוכים, עמוקים ויפים כדרכו של התנ"ך, ואנחנו פה לומדים תורת ישראל, לא סיפורים. ואז אני הולך עכשיו לפוליטיקה של ימינו, שהיא ממשיכה. צריכים להבין את זה, ללמוד את זה. ואתה רואה, ראינו בזמן האחרון, אני הולך להשוות את הדברים, למתוח קווים. זה לא אחד לאחד. העקרונות והספירות שפועלות בתנ"ך הם אחד לאחד, אבל הביטויים וההתגלמויות הם משהו אחר. אני רומז לזה שיש אנשים שבטעות עסוקים 90% כשהם עוסקים במשיח, אז הראש שלהם הוא במי יהיה המשיח. מה? מי יהיה? מי יהיה? מי יהיה? זה יהיה זה. והרבה פעמים אני אומר לעצמי ולהם, לא, לא, לא זה העיסוק מי יהיה המשיח. אלא השאלה תהיה, תגידו אתם, במקום מי? הנה, אני עושה לכם שיוך. תסתכלו, אמרתי לכם שאני... אבחן אתכם. במקום מי יהיה המשיח, מה צריך לשאול? יפה, אמרתם. מה יהיה המשיח? מה יהיה המהות? לא המיהות. מי זה? זה פחות חשוב. מה הוא מייצג? איזה רעיון? איזה עניינים? איזה בגרות תהיה פה בזמן המשיח? איזה התייחסות של אחד לשני? איזה תובנות? ובשפת הקבלה, איזה מוחין יהיו כאן? בסדר? ולאן אני רומז? מחר יש משפט נתניהו, והדברים לא פשוטים. יום ראשון שעבר הוא הקים ממשלה אחרי 507 ימים, ומחר הוא ניצב למשפט, ומקפידים שהוא יבוא, קצת להשפיל אותו או משהו כזה. ואתם יודעים, עבדכם הנאמן כל הזמן פה פרגן הרבה, ואני... בכלל, אני לא רוצה, אני רוצה לפרגן לכולם. לכולם צריך לפרגן. איך הרב שלי, הרב וינר היה אומר, משהו למית אלוני, כן, גם לה אני מוכן את הסכמה. לכולם, כולם טובים, כולם חלקים בעוגה. אתה מלח, אתה סוכר, כולכם טובים. אם יש יותר מדי מלח לא טוב, יותר מדי סוכר לא טוב, אבל בבר זה, כולם טובים. זה, גם ליברמן, כולם. אלא מה, כי כולם מייצרים גירוי להגיע לאמת. אני אנסה להסביר מה הכוונה, כולם טובים. יש אנשים שמאוד מתקדמים בנושא המשיחי, והם רצים, אין להם אמברקס בכלל. ומצד שני יש אנשים שאומרים, לא רוצים לשמוע על זה בכלל, והם עוד תקועים במקום. אפילו גלגל אחד אין להם, יש להם ברזל באדמה. מי טוב? אלה טובים ואלה טובים בביחד. אם היה רק את אלה שמתקדמים ורציים, היינו במדרון, ונתקעים ועושים תאונה. ואם היה רק את אלה שעומדים במקום, אז היינו תקועים ולא זזים. צריך את אלה ואת אלה, וביחד מתקדמים לאט עם ביקורת, כמו נגיד 4x4, שאתה נזהר. יש פה אבן, יש פה זה, אל תחליק. זאת הכוונה שמסתתרת אחרי המושג כולם צודקים. הביחד צודק. ואז ראינו ששבוע שעבר דיברנו על זה, אז למה ימינה לא נכנסה? וכל הדברים האלה אני אסביר שהם חוליות בתהליך משאול לדוד. וזה לא שאול לדוד הפרסונה, זה המהות. מכיוון השאוליות לכיוון הדודיות. נתניהו מייצג את השאוליות. את יונתן בן שאול, כמו שהסברנו שהוא גלגול נשמתו, וזה לא משנה, את מלכות שאול בגדול, שהיא בסופה, היא עשתה דברים יפים, ועכשיו, כועסים הרי, אני עכשיו מדלג מהתנ"ך לפוליטיקה העכשווית, ומפה לשם ומשם לפה. כועסים על ביבי, גם אני, אתה כל כך טוב ומוכשר, אבל למה לא מינית יורש? יורש? למה לא אמרו את זה לפרס ובגין? לא יודע, כי אצלם זה היה, אתה יודע, היה קדנציה 2. פה הבן אדם כבר ממשלה חמישית, אתה כבר יש לך דין של מלך.
תמנה מישהו, זה לא בסדר, זה באמת, זה כמו המנהלים האלה שאומרים, אני אעזוב באמצע ובית ספר ייפול כדי שיראו שהייתי רציני. יש פה משהו לא כל כך טוב, שאנחנו, אתם מבינים, הרי אנשים אמרו לי, שמע, אתה גם אוהד של ביבי וזה, אמרתם, לא, לא הבנתם, אני אוהד של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, זה מתבטא בביבי עד שלב מסוים, בשלב שזה כבר לא כל כך טוב, אני אומר, לא. אז עכשיו ימינה ובנט, הסברנו פעם שבה כמה שהם טובים וחשובים, ושוב, שאנשים שטחים לא יגידו לי שאני אומר שבנט הוא משיח בן דוד או משהו. אני אומר, לא המיהות האיש, אלא הייצוג, הפונקציה, שהוא מייצג, המהות היא מהות של בן דוד. ויכול להיות שגם הוא שלב ביניים ויהיה עוד מישהו עוד יותר בן דוד. אמרנו שהשלישייה הזאת, באמת בנט, שקד וסמוטריץ' מוכשרת מאוד, צריך להגיד את האמת לפעמים, גם אנשי שמאל אומרים שמה שעשה שר התחבורה הזה זה מטורף. וגם יש לו, באמת, באמת היהודי מבריק, מתנה, השם מביא לך מתנה. במקום להתקדם איתה, אנשים אומרים שהוא עשה במשרד התחבורה דברים... לא! כאילו, מה הבעיה שימשיך? לא, יש שיקולים, שיקולים, לא יודע. יש תחושה מרה בקרב חלק מהציבור, שאנשים שמוכשרים טובים, אבל מוכשרים מדי, תעופו. זה לא בסדר. כי אנחנו מחפשים את עם ישראל ואת הקדוש ברוך הוא ואת המלאכתו יתברך. כלומר, סמוטריץ' של עצמו, אני אגיד, הוא בן אדם מוכשר. מוכשר, זה קטן להגיד את המילה מוכשר, מוכשר. ביותר הבן אדם. פעם אני זוכר שאבא שלי דיבר על הרב עובדיה יוסף, שהוא מדבר יפה, מדויק, כל מילה שלו. אני אישית חושב, סמוטריץ' פי כמה. פי כמה. הוא מדבר גם בסגנון של הדור, תראו איך הוא מדבר בכנסת. הוא מדבר גלוי, בצורה, לא בצורה ספרותית ומתחבט אחרי מילים גדולות. לא מתחבט תוך מילה אחרי מילה, כמו שקורה אצל ביבי, אלא הוא מדבר בפרצוף, אומר דברים נכונים, מה שהוא אמר, הוא מדבר עם אנשים, עם הערבים שם בכנסת, זוכרים את הדיון הזה, של מה אתם ממציאים לפני יום וחצי, איך הוא מדבר קולח, הבאדם בלי לקרוא, אשכרה, הקדוש ברוך הוא הביא פה באדם מוכשר, תשתמש בו, בולדוזר. משהו, יש תחושת חמיץ. ונתניה יודע את זה. אני הולך עכשיו להיות מנתח, אני לא חנן קריסטל ואני לא כלום, אני מנסה ללמוד תורה. האם הדברים האלה הם תופעות, עקרונות, שכבר היו, ואם נבין אותם טוב, איך הם יהיו? יש רדיפה של שאוליות אחרי דודיות. תשמע, אתה יותר טוב ממני, אני לא... נתנו לי רבבות, ולכן לי עיקה שאול באלפיו ודוד בריבותיו. לא, אני לא מקבל את זה. תראו, שאול איזה מדהים, כאילו שאול כולה, לפני כמה זמן, שנתיים, אמרו לך את המלך, לא, לא נעים, לא רוצה. פתאום נתפס למלך, לא, אף אחד לא יהיה פה, אני... תביני מה קורה לבן אדם? יש פה איזה... ו... אז אומרים לי, נתניהו, תמנה יורש, אתה לא ממנה יורש. ברגע שאתה ממנה יורש, יש לו איזה חיסרון שכבר הכינו אותו, ואפילו אם הוא לא הכי מוכשר, אבל בגלל שהוא מצא חן בעיני ביבי, אז הוא שמו אותו. אמרו שהוא לא מישהו מהפוליטיקה, הוא אוהב את יוסי דרמר או משהו. יוסי כהן, לא זוכר. יש אנשים ש... אבל תציג אותו, תציג לנו אותו. כלומר, ואם זה לא יהיה, זה יקרה כמו שאוליות ודודיות, שהוא רדף אותו, ובגלל זה דוד עוד יותר חזק. כשאתה רודף את בנט, אתה דוחק אותו, יכול להיות שאם הוא מתאים משמיים, הוא יהיה עוד יותר מוכשר מאשר אתה תכין לו את הדרך ותרפד לו אותה. יש פה משהו, יש פה אנשים, יש פה בולדוזרים שעושים עבודה, גם הוא במשרד הביטחון מה עשה, ומי אני, אני לא מכיר את כל הפרטים, אבל שמעתי כמה פריטים אחרונים שקצת גם כאבו לי, שהיו לו מאבטחים ועכשיו הוא הוריד לו אותם, ולמה? הרי נהוג להשאיר אותם 5 שנים, כי יש בידו מידע סודי, וכל מיני דברים שלשרי ביטחון לא מורדים. יש בו כל מיני דברים, אני לא רוצה להיכנס ברמות של רכילות. אני מחפש ללמוד, ובשביל ללמוד אני מביא חלק מהפריטים הידועים לי, כדי להתבונן. אני לא מחפש שביבי יצליח ושיהיה בריא ושהוא יצליח, שכולם יהיו נהיה בריאים, גם אני, כולכם תהיו בריאים. אבל אנחנו, עם ישראל, רוצה לדעת מה קורה, איך מתקדמים. יעשה ריבונות או שהוא יגיד, די, אני לא יכול. השתדלתי, עשיתי מה שיכולתי, זהו, ימסמס את הריבונות או... אז יש פה פרק, בפרק הזה אתה רואה דברים שיש קטע שעכשיו כאילו ימינה הייתה חזקה, מה זה ימינה? זה גם הצהרת כיוון, וזה מונח נקבי. ימינה, יש בנימין, הימין, ויש ימינה, אתה יכול להגיד ימין השם, וזה הצהרת כיוון, אנחנו הולכים לימין,
ימין השם, יש פה איזה משהו גם נקבי בבנימין, הרי מה זה המפגש של הקדוש ברוך הוא עם השכינה איתנו, המפגש של משיח בן יוסף, משיח בן דוד. זה מפגש זכר עם נקבה וזיווג, במושגים הקבליים. הזכר זה יוסף, ויש לו את היסוד, ועטרת היסוד שלו זה בנימין, ואז מגיעים לנוק, מה שנקרא בקבלה, שזה הנקבה, שזה יהודה, שזה משיח בן דוד, וכשזה מזדווגים זה תהליך, כן? כן, הזיווג הגשמי שרואים בארץ, הוא צל צילו ויופיו, ואדירותו של הזיווג העליון, שאם זה הקדוש ברוך הוא שמזדווג בכנסת ישראל, או משיח בן יוסף שמזדווג עם משיח בן דוד, ואז תוצר, יש כל מיני זיווגים, הכל מלא זיווגים בתורת הסוד. אז יש פה את דוד, יש בזוהר, איך זה נקרא, אלמנט במשיח בן דוד שהוא מגיח, הנה הוא עושה קצת עבודה ומעלימים אותו. כתוב, נעלם ל-40 יום, נעלם לכך וכך, בזוהר פרשת שמות, גם יש בזוהר וירא. ואתה לא מבין בדיוק מה הוא רוצה, גם חכם גדול אמר לי, תשמע, המספרים הם לא כפשוטם, זה לא כפשוטו. זה קודים שניסו להסתיר לכם ולנו, כדי שרק מי שממש יכול וראוי יבין. אבל חלקים גדולים, ברוך השם, היום מבינים. ברוך השם, אנחנו, התבהר לנו הרבה דברים שלא התבהרו לפני דורות, גם לגדולים מאיתנו. אז פה כתוב שדוד אומר, אני אמלא את מישהו. בוא אני עכשיו סוגר את המעגל, אני אמלא את משאול, אני לא יכול, ואני הולך לאופוזיציה, אפשר להגיד. והוא הולך עם 600 איש, אמר לי תלמיד אחד, בן של בדודה שלי, מעניין, ינון ביטן, אמר לי, תשמע, 600 זה אולי דומה לשישה מנדטים. אפשר להעיז פה להגיד כל מיני דברים שהתבררו כנכונים או כלא נכונים, לא יודע, אבל זה לימוד תורה. ותוך לימוד תורה גם טועים, ולפעמים הטעות היא 70%. אבל אם מתוך זה יוצא 30% יהלומים מבריקים, ואז זה שכרנו, אפילו 5%. את רואה איזו התבררות, מסלקים את הפסולים. טוב, אז יש פה דבר גדול, שאתה אומר, רגע, הוא הולך, הוא מנמיך פרופיל. היית שר ביטחון לפני 2 דקות, נכון? דוד היה שר ביטחון, או פונקציה דומה, אבנר הוא שר ביטחון, אבל פונקציה דומה, רמטכ"ל, לא יודע, יוצא ועבר לפניהם, ועכשיו אומר, לא, טוב, לא רוצה, לא צריך. בסדר? עליות ומורדות ביחסיהם של משיח בן שאול, משיח בן יוסף, משיח בן דוד. או אם תרצו, בנט שקד שגדלו בלשכתו של נתניהו וכולי, כל הדברים שמסבירים שם. והם יודעים את העבודה, כמו שאמרנו ששמואל גדל בלשכה, שהסברנו כבר שמשה גדל בלשכה של שאול ולכן הוא יודע איך למלוך. וגם הם גדלו אצלו, והם התפתחו אצלו. ואחר כך חייבו גורם כנראה מאיים, אולי בגלל שגם היה להם מה להגיד, והם התווכחו שם, אני לא יודע בדיוק מה. ועכשיו זה כמו בנט, הוא כמו תלמיד העולה על רבו, הוא למד את שיטת נתניהו, ועכשיו הוא משכלל אותה, והופך יותר מנתניהו. אומרים שהוא חיכה את נתניהו בשיטו, וזה, דאנגלית, ארצות הברית, כל מיני מודלים. ועכשיו הוא עולה עליו אפילו. אני לא בא לחפש פוליטיקה קטנה ותככים, אני רחוק מזה. אבל אני מאמין בלב שלם שבתוך כל התסבוכות האלה, הקדוש ברוך הוא חי, קיים, נושם, בועט ומלמד אותנו, ואנחנו צריכים... אז כאילו בנט הוא כזה תלמיד העולה על רבו, ועכשיו לא שבנט מחכה את ביבי, אלא שביבי כבר התחיל לחכות את בנט. כידוע, למשל סתם אנקדוטה שסיפר גם אחד מהתלמידים, אמר, היינו אצלנו בישיבת חיפה, בנט הגיע, דיבר, אמר, נעלם, אחרי שבוע וחצי רואים שם את ביבי מגיע. כאילו הוא עוקב אחרי המהלכים שלו, זה גם נכון. כלומר, בנט עשה את זה על ביבי, ועכשיו ביבי עושה את זה עליו. או למשל, יש עוד כמה דוגמאות, שבכלל בימינה מתווים לביבי את הדרך. ביבי הוא חכם פוליטי, אבל אין לו דרך כל כך. הם חכמים פוליטיים אולי פחות, אולי כמו, לא משנה, אבל יש להם דרך. והם קבוצה. לדעתי שלושתם ביחד הם יותר מביבי. אתם מבינים? כנראה הציבור הישראלי, חלק ממנו, לא נוח לו שבחור כזה קטנצ'יק כמו סמוטריץ' עם כיפה יוצא מרכז הרב, עם ציציות בחוץ, יגיד להם מה לעשות. ומסתבר שאנשים אומרים, תשמע, הוא עשה עבודה, דוגרי, אין מה להגיד, אנשים שמאלנים שלא... כן. אז קוראים פה דברים, אני לא יודע.
אני רק יודע שהרב צבי דקוק אמר שהפוליטיקה שלנו קודש, וזה לא רק הוא, אתה יכול לראות את זה באלף מקומות. וכל דבר בישראל זה תורה. זה לא עכשיו משהו פרלמנט בהולנד. או גן חיות בהולנד. זה בישראל. פה בישראל. כביש בישראל זה קודש. מושב בישראל זה קודש. דיון על שם המושב וכמה כבישים ייכנסו, זה קודש. לך תדע. כן, הכל בנוי בצורה קבלית. לא שמים לב. אבל... אז... ימינה הראתה לנתניהו את הכיוון, הוא בתחילה הוא דיבר על בר אילן, מדינה פלסטינאית, נאום בר אילן, ולאט התחילה להגיע לכיוון אחר, וגם בעזרת טראמפ, שקרה בגולן, עכשיו בביקה, שגרירות, וראו שלא קרה כלום, הכל בסדר, תקדם, תמשיך עם הריבונות, אנחנו נעזור לך. הם גרמו לו לחשוב, הם גרמו לו לחשוב, הקדוש ברוך הוא גרם לו לחשוב, טראמפ גרם לו לחשוב, הקדוש ברוך הוא נכנס במוחם של כולם ומשחק, כידוע לכם. אז זה מן דוד פה מן הולך לאופוזיציה ונבנה שם ואחר כך הוא חוזר וגדל. אפשר לקפוץ איתכם לשם כינוח או לשם סיום אולי, אפשר לא לסיים פה, אפשר להמשיך עוד כמה פרקים, אבל תקפצו להפטרה שאמרנו היום, ויאמר לו יונתן מחר חודש. איזה הפטרה יפה זאת, תגידו לי את האמת. ונפקדת כי פקד מושבך. נכון? מטורף. איפה זה? הנה, פרק כף. שמואל א' פרק כף. ויונתן אמר לו, אני יודע, מחר אתה רוצה לא להגיע לסעודת ראש חודש, כי אבא שלי אולי יתעצבן עליך ויעשה לך משהו. תקראו את הפרק, אני לא הולך להסביר אותו. זה... אבל יונתן מעביר את המלכות אשכרה לדוד. שאול אמר לו, תגיד, השתגעת? אתה צריך להיות הנסיך שלי. אבא, אבל שמואל הנביא אמר, הוא לא אמר רק שאתה שאול לא תהיה מלך, הוא אמר ממלכתך לא תקום. קרא השם את ממלכות ישראל, לא את מלכות, ממלכות, שועדה, איזה מילה זאת. הממלכה בכללה, לא, אתה חשבת שאתה לא תהיה מלך, אבל אני מודיע לך שגם אני לא. בגלל זה שאול מוכן להתאבד על הבן שלו ולזרוק עליו חנית, מה אתה הורג אותו? כי הבנתי שהוא לא רוצה להיות מלך סופית, אז מבחינתי גמרנו, ישרוף את המועדון. זה מה שקרה פה. יונתן והחיצים, נתנו על זה 3-4 שיעורים, אני לא אחזור עליהם, תהיינו שם, ותראו מה... כן? הוא משוחח עליו, יונתן, על דוד, ודוד עכשיו בודק את האמינות של יונתן, אולי אתה תסגיר אותי ביד אבא שלך, ברוך השם, הכל היה... כן? יונתן היה גיבור, כמו שאומרים, והעביר את המלכות לדוד, כי הוא ככה היה צריך להיות. והדבר הזה שאנחנו מצפים לו היום, שמישהו יעביר ליורש, ומישהו יכין מישהו, או יבשל משהו, לא קורה. וזה קצת מכעיס את הציבור. אז כמו שאמרנו, אנחנו לא שרופים של ביבי, וגם לא שרופים של בנט, ואני אגיד לכם משפט חמור מאוד. אנחנו גם לא שרופים של המשיח. אנחנו שרופים של הקדוש ברוך הוא. כלומר, בא מלך שהוא בבחינת משיח בן יוסף, בנימין נתניהו. אהלן וסהלן. תעשה עד מה שאתה יכול. ברגע שאתה מתחיל לפקשש והציבור לא מקבל את זה, אז יביא משהו יותר טוב. בנט, ימינה, מצוין, תעבדו. ברגע שגם הם שם כבר לא יספקו את הסחורה הרוחנית שעם ישראל זקוק לה, אז אנחנו נראה אנשים אומרים, טוב, תעבור עוד שלב. כן? תעבור מבנט לסמוטריץ', לא יודע מה, זה משהו אחר, יותר תורני, לא יודע מה. וככה זה מתקדם. ויבוא יום אחד גם יבוא משיח. כן? אמרנו, זה לא המיהות, זה המהות. אבל יום אחד גם יבוא משיח עם השם שלו, וגיד, הנה, אחרי, הוא לא יבוא יום אחד, אחרי שהוא יעבוד הרבה זמן, יגיד לו, זה אתה? גם זה יכול. ואז מה נגיד לו? איזה יופי, כולם סוגדים לו, כולם זה, מי שלא יהיה איתו, ואז תהיה סגידה. והוא יגיד, חבר'ה, מה אתם סגידה לי? לא, לא ככה כתוב בספר דניאל. כתוב שהוא מחזיר את המלכות לקדוש ברוך הוא, שנאמר, אני ראשון ואני אחרון, ומבלעדיי אין אלוהים. אין אף מלך בעולם. נתתי בהשאלה לנמרוד, נבוכדנצר, דריווש, פרעה, לבריטים, מלכות ישראל, בגין, ביבי, תירגעו. תביאו לי בבקשה את הגולות, אומר המורה. כלומר, הוא חלק מחוכמתו לכולן, גם למלך המשיח. בסוף כתוב, תעיינו בדניאל מילה מילה. הוא מחזיר את המלכות להשם. הוא מלמד אותנו, חבר'ה, זה לא אני, תפסיקו לסגוד לי!
יש אלוהים, יש את הקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא מתגלה יותר. כשהוא מתגלה יותר, הכוונה היא שאנשים חשים אותו, והם לבד מתנהגים טוב, וביראת שמיים, ושופטים באמת ובצדק, ואפשר לחוש באוויר את הטהרה, ואת הכנות ואת האחדות. זה הכוונה. לא שצריך מלך או מורה שיפחיד אותי, ויגיד, תעשה ככה, ואם לא, בית משפט. לא, תהיה טהרה כבר. וזה נקרא ששמואל אומר לעם, מה אתם צריכים מלך? השם אלוקיכם מלככם. תגידי, אתה חולה נפש? מה זה השם אלוקיכם מלככם? אני צריך מלך לראות אותו. מה זה? יש לי מלך. כיסא ריק ואני מדמיין שיש לי מלך. לא, זה יהיה באמת. התחושה והעוצמה של האחדות והקדושה והיראת שמיים, זה יהיה, יריחו את זה באוויר. כמו שיש מקומות שאתם אומרים שאנשים מתנהגים יפה בלי מורה. כי כולם מקסימים, כולם... זה הכוונה. זה נקרא שהם עובדים את השם. זה לא בלי מורה, יש מורה. הוא למעלה כל הזמן, והוא שולח את האנרגיות שלו ואומרים, כן, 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 השם. להשם אנחנו כן שרופים עליו. נשרפנו כל ההיסטוריה עליו. אבל לא לבשר ואדם, אפילו לא למלך המשיח. מלך המשיח, אמרנו שהמשיח זה לא איזה הנחתה של איזה רב שהצניחו. ממש לא. כל העניינים הניסיים, תוציאו מהראש, רובם ככולם. זה מישהו, מיניסטר שפועל נכון במדינת ישראל, ויום אחד הוא כבר יכול להיות משיח, בבחינת משיח, מקדם את ישראל לאביהם שבשמיים, כן? אני לא חולק, או שלא מן הנמנע, שיהיה איזה דילוג בגאולה, במקום המילה דילוג, אני אגיד את המילה נס. מה שהיה צריך להיות ב-25 שנה, קרה ב-5 דקות. יפה! מלחמת ששת הימים. יכול לקרוא מלחמת ששת הימים, ב-30 שנה, עוד שטח, עוד שטח, גולן, גליל. קרה ב-6 ימים. תגידו, מה? נס? תנכי? כמו שאומר הרב שרקי, באמצע המאה ה-20. כן, גם זה קורה. כאילו, השם ריחם עלינו ואמר, טוב, בוא נחסוך לכם. אבל ביום-יום זה לא, רואים? לאט-לאט, ועד שיגיע, ונתווכח איתו, ולא, וכם, הבאת בית המקדש, לא ככה בונים, ככה בונים, רגע, איך, איזה חברה, עושים מכרז, לא יודע, מאיפה אני יודע? אבל דברים התנהלו בצורה בוגרת, קדושה, נעימה, אחווה, שלום, רעות, זה הכוונה, מהות של משיח, וזה העיקר. המיהות, כן, זה פלוני בן פלוני, עם תעודת זהות פלוני, אוקיי. והחזיר את המלכות לקדוש ברוך הוא, שהוא המלך, וכל מי שהיה אי פעם מלך, הוא טיפ, אפילו רב או מישהו שיש לו קצת, אוהבים אותו, מכבדים אותו, זה סכן מלכות, תזכור מי נתן לך אותה. כן? לא סוגדים לאדם. כמו שאתם מחנכים את הילדים שלכם לא לסגוד לאיזה שחקן כדורגל, ואני גם מחנך אותם לא לסגוד לאיזה רב. כלומר, לכבד, לקבל, ללמוד, אבל לא לסגוד, הוא אמר, אבל לא זזים. רגע, הוא יכול גם לטעות. תבדוק, אולי הפעם הוא תהיה עם איזה. ואז שכולם ככה, אז כן, אז גם לא שחקן כדורגל, גם לא זה, גם לא איזה רב או לא. כמובן, מכבדים את הרבנים, אבל יודעים לחשוב, ויבוא מישהו יותר גדול, ויבוא המשיח, וגם עליו תהיה, ויגידו, אוקיי, עכשיו בוא נחזיר את המלכות למלך מלכי המלכים, וכולם יחושו אותו, וכמו שאומר ירמיהו, לא צריך שילמדו אחד את השני, אלא ילמדו, אנשים יספגו מעצמם. ומי שירצה ללמוד, ילך לשאול. כן, הולכים לשאול אחד את השני. טוב, אני אסתפק בזה, אני לא... לא היה לי פה איתכם הרבה בשר. פה רציתי יותר פה... עם הסוגיה של החיצים, אבל זה כבר למדנו אותה פעם, ועם מיכל, ותלמדו את ספר שמואל, אני אומר לכם. והקעת גוליית, לא, איפה רציתי לתת את הדגש היום? על זה שה... ויפקד מקום דוד, שהוא כאילו צריך להגיע לאופוזיציה. בהקשר של האופוזיציה דיברתי על זה, של ימינה. שהמלך אומר, אני רוצה אותו מחר אצלי פה בסעודת ראש חודש. אומר לו, אבא, הוא לא יהיה כאן, כי הוא הלך, יש לו אירוע לא נעים. הם לא מסתדרים. שני המלכים אמורים להסתדר. למה? אני אסיים בזה. למה אנחנו מפתירים ואומר לו, יונתן מחר חודש? כי הוא ימעיט את עצמו. הוא יכול להגיד לדוד, חביבי, אני הנסיך, תעוף מפה. אין שני מלכים בכתר אחד. דוד יכול להגיד לו, אין שני מלכים בכתר אחד. אין שני מלכים. מישהו צריך לוותר. אומר יונתן, הבנתי. אני מוריד את הראש. הורדת את הראש? כל הכבוד. בזכותך הגיע דוד לעולם. לא רק בזכות, גם בזכות הבורא. אתה תחזור בגלגול, כמו שאומרים חלק מהמקובלים. בסוף הימים, זה מתבטא חזק מאוד בנתניהו, וגם הוא יצטרך ללמוד את אומנות הוויתור, או להכין יורש, או משהו. כי הטובה היא לא טובת נתניהו, ולא טובת בנט, ולא כלום. אלא טובת ישראל
ויותר מדויק, טובת השכנת מלכותו יתברך. אני תמיד אומר לקדוש ברוך הוא, ואתה יגדל נכוח השם. ואתה, אדוני, עד מתי? עד מתי אתה יושב ומלכותך לא מפורסמת? 8 מיליארד אנשים בעולם, כמה שמוע לך? מלכותך צריכה להיות מפורסמת! ושפה ברורה לכולם, נו מה, מה יהיה? עד מתי אנחנו מחכים? עד מתי אתה לא מלך? אני מקווה שאתם מכניסים את האלמנט הזה בתפילה, ולא רק רפאנו, תן לנו, תנו לי, עשו לי, תעשו לי, רשימת קניות. השם, מה שלומך? אתה לא מספיק מלך, ואני כואב על זה. כי ברגע שזה יהיה, כל הבעיות, השאר הבעיות ייפטרו. כן? אתה לא... אני כואב לי שהמלכותך לא מבוררת. זה מה שעשו הסבים שלכם כל השנים, שהם קמו בלילות ובחו על השכינה. וזה מה שאנחנו עושים עכשיו, אבל אנחנו לא כאלה בכיינים, כי אנחנו כבר מרגישים... מריחים את הגאולה, ואנחנו ממשיכים לבכות ולבקש מהשם יתברך, ואנחנו שמחים מאוד שאנחנו מרגישים שאנחנו בדור של גאולה, ותהיה שנת פדות אם תרצו, ותהיה שנת פי, ושנת לא יודע מה. ובעזרת השם, כל אחד יראה את עצמו אחראי לקירוב הגאולה, ואם הוא לא עשה את החלק שלו, חבל. הוא לא יגיד, טוב, הם עשו, הם עושים את זה. יש כאלה שאחרים על הגאולה, יש כאלה שאחרים על הענפה הזה, יש כלכלה, יש כאלה ש... זה לא נכון בכלל. כל אחד מביא את הגאולה. עזרת השם נעשה ונצליח. אמן ואמן. ונסיים בפסוקים המתוקים האלה של ההפטרה, ככה אני... ככה בניגון קטן כזה, זה מאוד יפה. אני זוכר שאבא שלי היה מלמד את החתני בר מצוות. אז זה היה ככה, ויאמר לו, יונתן, מחר חודש ונפקדת כי פקד מושבך ושילשת תרד מאוד ובאת אל המקום אשר נסתרת שם ביום המעשה וישבת אצל האבן האזל ואני שלושת החיצים צידה אורה לשלח לי למטרה והנה אשלח את הנער לך מצא את החיצים עם אמור אומר לנער הנה החיצים ממך והנה כחנו ובוא כחנו ובואה, כי שלום לך, ואין דבר, חי אדוני. נסיים בפסוק האחרון של ההפטרה, שזה ממש אהבת דוד ויונתן. הנער בא ודוד קם מאצל הנרב, ויפול לאפיו ארצה, וישתחו שלוש פעמים, וישקו איש את רעהו, ויבכו איש את רעהו, עד דוד הגדיל, ויאמר יהונתן לדוד, לך לשלום. אשר נשבענו שנינו אנחנו בשם אדוני למור אדוני יהיה בני ובניך ובן זרעי ובן זרעך עד עולם, עזרת השם.